חבורת תלמידים מאחרים יוצאים מהמנהלה, עושים הצגות וואלה מילה לא תהיה מחילה. על מי אתה חושב שאתה בעד פה סועק אין לי חולצה? מצומת סופ תקלה שמאל ימין שמאל כל החטיבה מדוגמים מחולצה נכנס תלמידים תלמידות ישרים סבירים לא יהיה בקרקס הבאנו את כל הצוותים עליכם ונשבע לא תהיה מחילה. מצומת סופ כל המחנכות מוכנות נכנס לי חולצות איך לא פספס לי תלמידים חיילים ותיקים חדשים המורים ומולך עבודה וואלה ראש לכם וואי בדקתי נכנס לי חולצות איך לא פספס לי תלמידים חיילים ותיקים חדשים כל המורים ומולך עבודה וואלה ראש לכם תושבו החוצה כמו חיל האוויר מעיף משיעור מבלי להזהיר כל הבנות דווקא דופעות לפנים וגם הקליפ של חולצה פתאום נראה לו כשיר צועקים עליי חולצה בכניסה אבל משמע לא ברור לי לחבר את הכניסה חצי דקה וכל המורים מגיעים כועסים מתעסקים כולם קשר אמא ואבא כל החבר'ה פתחו חזית חג סבתא וסבא רוצים חולצות על התלמידים לילד יש תעוזה יד שוטט בחוץ מהחרגה כולם הולכים מהביתה רבה כל המחנכות מוכנות הכנסתי חולצות איך לא פספסתי תלמידים חיילים ותיקים חדשים המורים ומולך עבודה וואלה ראש לכם וואי וואי בדקתי הכנסתי חולצות